רציתי לדבר איתך על משהו. על מה, שצפתם נגדי? אם הייתה לי עוד הזדמנות להצביע, אני נשבע לך ש... צ'רלי, אני אוהב אותך. אני יודעת, גם אני אוהבת אותך. באמת? ברור. פתאום חשבתי, בואנה, זה יכול להיות מטורף לעשות משהו כזה בלהקה. תעבדו עם מיכאל. מה שתגידו. אז חשבתי שאולי זה יותר מתאים לאלעד מאשר למיכאל. לא? ישרת עליי על זה שלא אני כתבתי את זה. היא תמות על זה, אני יודעת מה אלי אוהבת. אני זוכר שאני בפירוש ביקשתי שהיא תעשה את הקטע הזה עם מיכאל. אנחנו חוזרים לתכנון המקורי. מיכאל, אתה רוקד עם צ'רלי. מה? היי, אלי. מה פתאום הם נותנים את התפקיד שלך למיכאל? נראה שהרופאים אומרים שאתה מוכן. מעולה. לא, אני לא חושב שיהיה לי זמן לבדוק אותך היום. לבדוק מה? דפנה, הוא רוצה לעשות לי אודישן. מה? כן, את קולטת? הקראתי לה את זה. היא עפה על זה, היא בכתה מהתרגשות. נגיד שאתה היית יושב פה במקומי ורואה את הריקוד שלך. מה היית מחליט? אני פורשת מלהקה. הכנתי את הקטע הזה בשביל להיפרד מכם. עופר עובד עם כולם ונראה כי הוא לא עבר את האודישן בכלל, תום. מי אמר? סליחה שאני מפריעה, אבל אני בונה כתבה פלוס שער ללהקה שלכם, לגיליון הבא שלנו. לך תתראיין, שחק אותה מלך. מנהיג הלהקה. כמו שאתה באמת. אני מכירה את הסטנדרטים של בית הספר לאומנויות, וכרגע את עדיין לא ברמה בשביל להתקבל לשם. אני אשמח אם את תוכלי לתת לי שיעורים פרטיים על האודישן. מה יכול להיות לא בסדר שיש לנו את תום הלוי הכוכב, בלהקה שלנו? נו באמת, אתה לא יודע שתמיד בכתבות האלה הם מגזימים ומנפחים הכל? מה אני אוהב את צ'רלי? זאת הדרך לדעת מה אתה אוהב את צ'רלי, ולמה את פחות מתחברת סתם. היא שמעה אותי כשערבנו בטלפון, והיא בסך הכל ניסתה להודד. אביב? היי, היי, היי! מה את חושבת שאת עושה? האמת שגם יש לי קריירה חדשה בשבילך. באמת? מה? להיות רקדנית בלהקה שלנו. מצחיק מאוד. יש מצב שאת אומרת שאת עדיין פצועה רק כי את לא רוצה לחזור לנבחרת? חשבתי כבר שלא תגיעי. למה שאני לא אגיע? כי זו לא את שריססה את הגרפיטי. שנינו יודעים את זה. בכלל, את עשית את הגרפיטי הזה. זה מה שאור אמרה? לא, זה לא מה שהיא אמרה. כל מה שכתבתי לך, כל הטקסטים, האימיילים, הדברים שהתרגשת מהם, זה לא אני כתבתי. נו, אז העתקת מהאינטרנט. נתתי לנעמה לכתוב את זה בשבילי. הכל היא המציאה. עשית גרפיטי. השחתת רכוש זאת עבירה על החוק. ברגע זה את מושעת מהלהקה עד שהתבררו הפרטים. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.